איפה אתה? בורה בוקן. איפה אתה? אין? שפרה. איפה את? באותה שבת שחורה ראינו מאוד קשים, אישה בלי ראש, זה לפחות התמונה הראשונה שאנחנו זוכרים באותו יום שבת. משם אנחנו רואים דברים די דומים, בממדים יותר גדולים, במקומות שונים, אותו נוף, אותם דברים, פשוט המקום משתנה, נשים, ילדים, זקנים, זה מה שראינו. אחרי זה לשמחתנו, לשמחתי ולשמחת הצבא, הצלחנו לראות את המחבלים ההרוגים, אנחנו עדיין רואים אותם עד היום, עד רגע זה, ממשיכים עד הניצחון. משם אני מנהל את הלחימה של המושב, מתקשר לכל גורם צבאי שיש, כל מגד, מח"ט שיכול לבוא ולסייע או להביא כוחות על מנת לחסל את המחבלים ולהגן על המושב. לשמחתי אנשים נהנו בחיוב והגיעו, הצלחנו להשתלט על המושב בצורה מלאה. התחלתי לנהל עם בוואטסאפ קבוצתי של המושב ועם האנשים שנמצאים בכוח שנמצא במושב, אנחנו מנהלים כוחות ומשימות, תופסים את הגזרה בצורה מלאה, מונים סיכול של חדירת מחבלים לעבר היישוב, מונים עוד אבדות במושב. לצערי הרב היה לנו 6 הרוגים במושב, אבא שלי, דוד שלי, יונתן, זכרונו לברכה, מכונת ג'וני. עוסקים עכשיו במשימה להגן על אזרחים, להגן על התושבים, שזה המשימה העיקרית שלנו. ומשם, בשורות טובות שבעזרת השם החטופים יחזרו לבתיהם בנפש ובגוף, שאנשים שאיבדו את היקר להם מכל יצליחו להמשיך בחיים בצורה שלווה ושמחה, וזהו, מפה שלנו המון בהצלחה כולנו ביחד. אני פה בגצר הבדואי, מפקד נדיר, לוחמים עזי נפש, מפקדים, יהודים ובדואים, עומדים שכם אל שכם, נלחמו בגבורה, נלחמים עכשיו בגבורה, שומרים על המדינה שלנו בצורה נפלאה, שותפות מדהימה. ואני מצדיע לכם, סומך עליכם, אתם העתיד של כולנו. והשותפות שלנו זה העתיד של כולנו, מול הפראים האלה. פשוט פראים. עכשיו אתם כולכם חדורים באותה מטרה, אנחנו הולכים לנצח. אין פה הפסקות, אין פה חצאי דברים, זה לא מבצע, זה לא סבב, פה הולכים עד הניצחון הטוטלי, עד הניצחון. ואני רואה את הנחישות אצלכם, אני רואה גם את הקור רוח, עם כל הכאב, כאב גדול מאוד, אני רואה את הקור הרוח ואת המחויבות להשלמת המשימה. במלחמה מנצחים. זה הקרב שלנו, והקרב העיקרי הוא פה. יש לנו גם חילופי אש בצפון, אתם מכירים את זה? יש בחילופי אש האלה בצפון, יש מי שחושב שיכול להרחיב את זה. יכול להרחיב תקיפות נגד כוחותינו, נגד אזרחים. זה משחק באש. אש תענה באש, הרבה יותר חזקה. שלא ינסו אותנו, כי הראינו רק מקצת מהכוח שלנו. כל פגיעה בנו, אנחנו נפגע באלה שפוגעים בנו. ואנחנו נחזיר את הביטחון לצפון, ואנחנו נחזיר את הביטחון לדרום, אנחנו נחזיר את הביטחון למדינת ישראל, אבל קודם כל בניצחון כאן. החמאס יחוסל. אני מאמין בכם. אני מצדיע לכם, לכל אחד ואחד מכם, לכל אחת ואחד מכם. מצדיע לכם באמת. כל הכבוד לכם. תודה לכם. תודה לכם, חבר'ה. תודה.